שלום, שבוע טוב. המפכ"ל נשא דברים לפני זמן קצר, מה חשבת? אנחנו רואים פה מכונה משומנת, מכונה ממומנת, שכל מי שרק אומר דבר באמת הכי קטן שלו, נראה להם יש התנפלות מטורפת. ראינו את זה גם אצל הנשיא, שרצה סך הכל בתור נשיא המדינה לבוא עם איזה פשרה, לא ניכנס כרגע לפרטים, אבל ראית איזה התנפלות עשו עליו, ואז הוא חזר ואמר, כל מה שיש היום אנחנו צריכים, שבר 180 מעלות שמאלה. אותו דבר אנחנו ראינו אפילו עם יובל אלבשן, שאנחנו יודעים מאיזה מקום הוא בא, רק הביא איזשהו מתווה. וגם, וזה התקשורת והמפגינים, יש התנפלות מטורפת, יש פה מכונה מאוד מאוד משומנת שלא רוצה שום הסדר, שום פשרה, רוצים את הבלגן הזה ברחובות, ומה שהם רוצים בסוף, בשורה התחתונה, בקצה, זה שאנחנו לא נהיה בשלטון, הם פשוט רוצים לבטל בדרכים לא דמוקרטיות, בחירות דמוקרטיות שנעשו רק לפני חודשיים. יש פה יועצת משפטית לממשלה שאומרת למפכ"ל לא להזיז קצין מתפקידו לתפקיד אחר, יועצת משפטית שאומרת לראש הממשלה לא לעסוק ברפורמה המשפטית. מה עושים עם היועצת המשפטית? היא לא יודעת... בסוף יש פה כמה, כן... פה כמה גורמים שלא נותנים לכם לשלוט. אני חושב שזה כן בסמכות השר. אם הוא לא צריך להתערב בכל שוטר עכשיו שנמצא בשטח, אבל אם הוא רוצה לקבוע מדיניות, אני לא מוכן שיהיו חסימות כבישים בהפגנות. מה לא בסדר בזה? זה בדיוק מדיניות שמדברים עליה. ואנחנו רואים פה במחוז תל אביב, שכל הזמן אפשרו כן את החסימות. אז עם כל הכבוד, המפקד מחוז צריך להקשיב למדיניות של השר, ולא ייתכן שכל מפקד החליט על מדיניות אחרת. לא מתערבים לכם בשטח עצמו, אבל מדיניות אתם צריכים לקבל, ולכן יש סמכות גם למפכ"ל, גם לשר, כן לעשות את התזוזות האלה. אבל הנה, המפכ"ל למעשה נכנע. נכון, כי גם עליו היה מכבש, ראינו ביומיים האלה מה כבר קראו שהוא צריך להתפטר, והוא בכלל, והוא מהימין, זה שוב, יש פה טירוף מוחלט על כל מי שטיפה לא מדבר שמוצא חן בעיניהם, ומה לעשות, הם במוקדי הכוח, אנחנו יודעים את זה, גם מערכת המשפט, גם בתקשורת. חבר הכנסת כץ, מה עושים היועצת המשפטית לממשלה? מה עושים? היועצת המשפטית זה לא רק מה שאמרת, זה גם כל הנושא שאנחנו רואים בהפגנות, שאת ההסתה המטורפת הזאת לפגיעה בראש הממשלה, לדם, למרי אזרחי, ראשי ממשלה לשעבר, ראשי שב"כ שבאמת קוראים לאלימות ולמרי ולסירוב פקודה, דברים באמת מטורפים, שזה הסמכות שלה. ומה ראינו אותה? סמכות שלה להורות על פתיחת בחקירה. להסתה, כן. ומתי ראינו אותה מאוד נמרצת? כשזה היה חק מהימין פוגל. אני לא מתחבר לכל הדברים שהוא אומר. אבל פה ראינו אותה מהר מהר אפשר לחקור. כל ההסתה המטורפת, עשרות מקרים של הסתה הכי ברורה. לא צריך להיות משפטן גדול להבין שיש פה הסתה ברורה לאלימות. ופה היא שותקת, היא נעלמת דום. זה לא... מבחינתיים זה בא הסתה מהצד השמאלי, אז הכל בסדר, זה מותר. ובזה שהיא לא אומרת כלום ולא עושה כלום, היא בעצם נותנת הכשר להסתה. כי אם רואים שזה בסדר, ולא קורה כלום, ולא לא חוקרים ולא שום דבר, אז מה יגיד האזרח הקטן? הוא יגיד, אולי זה באמת מותר. מה אתם יכולים לעשות? אם היועץ המשפטי, יש קריאות לפטר אותה, יש... מה אתם יכולים לעשות? אני חושב שהיא הייתה מאוד רוצה שנלך למסלול הזה. אני לא יודע אם בעת הזאת... זה הדבר הנכון לנו לעשות. זה לא קל, באמת. כי מה, כי הרפורמה... יועצת משפטית שכל דבר פועלת נגד הממשלה. היא לא יועצת משפטית, היא יועצת פוליטית למחנה השני. זה מה שהיא. וכל דבר, אנחנו רואים את זה מתחילת הדרך. כל דבר שאנחנו מנסים לעשות, היא יוצאת נגד זה. מה שלא ראינו אותה, לא כל כך שמענו עליה מאז שהיא מונתה בממשלה הקודמת, שם הכל היה בסדר, ואצלנו הכל אסור. אז ברור שהיא היועצת המשפטית הכי פוליטית שהייתה פה במדינת ישראל, אבל שוב, מבחינה אסטרטגית, אני חושב דווקא שזה משהו שאולי גם היא הייתה רוצה שזה יקרה, אבל אני לא חושב שזו העת לעשות את הדבר. הנשיא הרצוג בקשר איתך? לא, מאז השיחה אז שהוא ביקש מאיתנו לדחות בשבוע, לא יצא. מה חשבת על האמירה, החקיקה הזאת צריכה לעבור מן העולם? אז אני חושב שלצערי הוא באמת ניסה לבוא כמפשר באמצע, לראות באמת איך אפשר כן להגיע לאיזושהי פשרה, ואז הוא ראה את מה שאמרתי בתחילת דבריי, את המכונה המשומנת הזאת שתוקפת אותו, עוד רגע גם אם יגידו לא להתפטר כי לא מוצא חן בעיני מה שהוא אמר, והוא נכנע ללחץ של המערכת מאוד חזקה, כן? גם תקשורת, גם בכל מקום הם מאוד מאוד חזקים. אנחנו יודעים גם שהכל ממומן, נותנים הרבה כספים, גם למפגינים. ראינו את זה שזה רץ בקבוצות להגיע להפגנה ולקבל כסף. כן. רק שאנחנו רואים מפגינים שבאים ואחרי זה מצביעים עם ביבי. כן, אותו סרטון. כן. איך, איך,
איך בסוף זה ייגמר כל הדבר הזה? כי תראה, עכשיו יש פה גורמים שרוצים התנגשות. גם אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לשעבר, מתראיין בערוץ אחר. פשוט מזעזע. הוא אומר שהתנגשות עדיפה מפשרה רעה. ויש, קודם כל, תייחס לאביחי מנדלבליט ו... אני חושב שזו אמירה מאוד מאוד מזעזעת. בוא תגיד לנו למה אתה מתכוון התנגשות. מה, גם אתה רוצה לראות דם ברחובות? מה זה, מה זה, מה זה האמירה הזאת? אני מעדיף התנגשות. המצב בעם לא מספיק חמור שאתה עכשיו עוד יותר מתדלק את זה. זה בלתי נתפס, והרבה אזרחים גם שואלים את זה, מה קורה לכל האנשים האלה? הם היו בתפקידי מפתח, ראשי שבק, ראשי ממשלה, והם כאילו, הם התחרפנו כאילו, לא יודע, איך זה ייגמר, איך זה ייגמר, חבר הכנסת כץ? אני לא יודע איך זה ייגמר, אני אגיד לך מה אנחנו צריכים לעשות. זה לא ייתכן שאנחנו עבדנו קשה בשביל להוציא את מצביעי הימין, והם יצאו כי הם האמינו בדרך שלנו, הם ראו מה היה פה שנה וחצי, ושלא ימכרו את כל הסיפורים שהרפורמה לא הייתה. הרפורמה הייתה בכל חוג בית, בכל כנס שהיינו, עוד לפני שהעלינו את זה. אותם ליכודניקים אמרו לנו, חייב רפורמה במערכת המשפט, כי אנחנו מנצחים, אבל לא מרגישים, כי כל דבר הם פוסלים לכם. אז אנחנו מחויבים למצביעים שלנו, 64 מנדטים שכן הצביעו בעד הרפורמה, ובגלל כמה אלפים שחוסים כל היום את הכבישים, אומנם הם מקבלים תדלוק מטורף ותמיכה מהתקשורת, כאילו זה, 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 זה מדהים שאותם אנשים שעוברים על החוק, חוסים את הכבישים, כן, והם כאילו איזה אבירים בעיני התקשורת, כאילו הם האנשים שצודקים והנכונים, ואנחנו אלה שמנסים לשמור על החוק והסדר, אז אנחנו לא בסדר. אנחנו בשורה התחתונה לא צריכים להיכנע, לא צריכים להתרגש, אנחנו צריכים להמשיך עם הרפורמה. הלוואי, והיה צד שני שבאמת אומר, רגע, בואו, אנחנו רוצים לשבת איתכם, לראות איך אפשר לעשות את זה נכון יותר, להגיד לכם מה אנחנו חושבים, איך אפשר לעשות. הלוואי והיה, אבל כל עוד הוא לא קיים, והמטרה שלהם זה להפיל את הממשלה הזאת, לא באמת הרפורמה, הם רוצים להפיל את הממשלה, אחרת הם היו באים לדבר. ולכן, אם אנחנו נכנע היום, אנחנו נכנע לאורך כל הדרך, וזה לא נקרא באמת. מדווה פרידמן אלבשן זה משהו שיש... אני חושב שיש הרבה מתווים שהם בסיס טוב לשבת, אבל זה לא המתווה, זה העובדה שאין עם מי לשבת. אין פרטנר פוליטי. אין צד שני, אין פרטנר. המטרה שלהם זה לא באמת לשנות את הרפורמה, המטרה שלהם זה שאנחנו לא נהיה בשלטון, או שנהיה כמו שהיינו הרבה שנים, אבל לא באמת שלטנו. העידן הזה נגמר, הסתיים. אנחנו נמשיך, אתם רוצים לבוא ולשנות מבפנים, אנחנו פה מחכים. אם לא, אנחנו ממשיכים. אתה אומר לי, בשלישי באפריל יוצאים לפגרת הכנסת, עד אז החקיקה עוברת? תראה, הרפורמה היא גדולה, אז לא נספיק את הכל להעביר, אבל אנחנו יודעים שיש דברים שכבר בתהליכים שהתקדמו, עברו קריאה ראשונה, והתהליכים האלה, אני מניח שאנחנו נעביר אותם עד ה... חוק הנבצרות עולה השבוע במליאה. אני לא יודע עדיין אם הוא יעלה השבוע, כי אנחנו עובדים על זה, אני יושב ראש הוועדה של החוק, כן. ואנחנו באמת עובדים על זה, מקיימים דיונים מאוד רציניים. זה תלוי בקצב של הוועדה, צריך לעשות את זה נכון, ולשם אנחנו מכוונים, ולא ייתכן שגם פה, להבדיל וסקירה שקיבלנו, אין מדינה בעולם שיועצת משפטית באה ואומרת לראש הממשלה, אני מוציאה אותך לנבצרות. בכל המדינות בעולם, אין מדינה כזאת, רק מטעמי בריאות. רק אצלנו יש פה סטארט-אפ משפטי חדש שאפשר להוציא ראש ממשלה מטעמים אחרים. זה באמת, אנחנו מגיעים פה למחוזות מאוד מאוד מסוכנים. זה לא נבצרות, זה הפיכה שלטונית. אם הם ילכו למהלך כזה, זה פשוט הפיכה שלטונית. להוציא ראש ממשלה לנבצרות, לא מטעמי בריאות, לא קיים בשום מקום בעולם, זה המצאה שלהם. אז מתי אתה מייעד כן להעביר את החקיקה הזאת? אנחנו, תראי, מחר הם צריכים להגיב, בעצם בית המשפט פתח את הדלת לעתירה, כן. שהוא לא היה צריך לפתוח את הדלת, זה היה כן. צריך להידחות על הסף, כי זה לא מטעמי בריאות, ואנחנו, תראי, זה גם, זה לא רק לעכשיו, זה גם לראשי ממשלה עתידיים, שלא יהיה יום אחד גם יבוא ראש ממשלה אחר, ויועץ משפטי אחר שלא ימצא חן בעיניו, אז הוא יגיד, אני מוציא אותו לנבצרות. אנחנו כן. עושים פה סדר, גם היועץ המשפטי של הנציגים של היועץ המשפטי לממשלה, וגם של הכנסת אמרו, יש פה, זה לא, צריך להסדיר את זה. אז זה מה שאנחנו עושים, מסדירים את זה, ואני מקווה ומאמין שנסיים את זה עד סוף הכנס, מושב הכנס. בכל זאת, אתה יודע, יש טענות ש... יש גורמים בתוך הליכוד שאומרים שהם לא יתמכו בחקיקה כפי שהיא כעת, גורמים שקוראים לפשרה, אני שומעת על חברי כנסת כאלה, אפילו שרים. יש גורמים בליכוד שלא יתמכו בחקיקה כפי שהיא עכשיו? אני לא חושב, ואותם חברי כנסת שאומרים שלא יתמכו ורוצים פשרה, שיביאו לי את האנשים שרוצים להתפשר איתנו, ובואו נדבר, קודם כל שימצאו את האנשים האלה. אנחנו צריכים להאשים את עצמנו כל הזמן, אנחנו צריכים פשרה. לא, אני לא אמרתי להאשים... לא, אני אומר עליהם, תביאו לי את האנשים שרוצים לדבר איתנו. יש חברי כנסת שאנחנו יודעים, שהם מציבים אולטימטום, או בדרך להציב אולטימטום, ביניהם יודי אלשטיין, דוד ביטן, גם דני דנון ככה מדבר על פשרה, הוא לא הציב אולטימטום, לא ניתן לו את זה, אבל... אני
לא שמעתי, אבל... על, אני לא שמעתי על אולטימטום. כל אחד יכול להסתכל על זה ולהגיד, אולי פה צריך לשנות, פה צריך זה. אבל להציב אולטימטום אני לא שמעתי, ואני חושב שזה לא פייר ללכת למקום הזה, שעוד פעם אנחנו הימין אשמים, משהו שאנחנו רוצים לעשות. לא. אני לנו, בטח לא אשמתי, לנו... אולי אותם חברי כנסת שחוששים מאשימים. אני... אין לנו פרטנר בצד השני. אנחנו, זה לא שאנחנו לא בסדר עם מה שאנחנו עושים. אין לנו פרטנר, הם לא רוצים אותנו בשלטון, זה המטרה שלהם. וכשהיינו בשלטון, אז יש לו דרך מקומות אחרים. העידן הזה נגמר, הם לא רוצים אותנו פה, זה התחנה האחרונה שאליה הם רוצים להגיע. אנחנו הפעם לא ניתן להם את זה, ועוד דבר, הציבור מצפה מאיתנו. אני יום שישי באפולה הסתובבתי, תקשיבי, אין בן אדם שלא עצר אותי, ואמר לי, תיזהרו לעצור עם הרפורמה, תיזהרו, אני מדבר איתך על עשרות אנשים בסיבוב של שעתיים, בסדר? אוקיי, חקיקה שלך שבכל זאת מתקדמת, עם כל מה שאנחנו רואים עכשיו, יש חוקים שאתה מקדם... כן, חלק כבר הספקתי, גירוש מחבלים ושלילת אזרחות, ממדים ללימודים, מה שהם עשו 75%, ולא יכלו להעביר את זה בלעדינו, כי מנסור לא אישר להם, אז אנחנו העברנו בטרומית החוק שלי ל-100% הלוחמים שלנו, זה מגיע להם. הנושא של המתעללות, נושא שאת יודעת שהוא חשוב לי. נכון. כל מי שהוגש נגדה, מי שהורשעה, לצערי היו מקרים שהם חזרו לעבוד עם ילדים ושוב התעללו ופגעו בהם, אז החוק שלי אומר שמי שהורשעה לא תוכל להתקרב לילדים, גם החמרת ענישה נגד אנשים שתוקפים צוותים רפואיים. אנחנו עושים הרבה, ובעזרת השם 4 שנים יהיה לנו הרבה לעשות. חבר הכנסת אופיר כץ, תודה רבה שהגעת אלינו לאולפן יושב-ראש הקואליציה.